היי לכולן, איזה כיף שחזרתן לעוד ולוג. אנחנו בדיוק מתארגנים לצאת לכיוון הכנרת. רציתי להראות לכן ככה מה לבשתי לנסיעה. שמתי את החולצת קריות מסטודיו פאשה, שתי שרשיראות, ואת המכנס בת בשתן מ-H&M, שתכלס הראיתי לכן בואו לארוז איתי, אז הראיתי לכן שזה מה שאני הולכת ללבוש. וממש עכשיו הגיעו לי גם שתי חבילות רגע לפני שאנחנו יוצאים מהבית, וזה חבילות שבאו לי בול בזמן, אז אני רוצה להראות לכן. אז החבילה הראשונה היא מגילטי, ממותג חדש בשם ארגניקר, שהגיע אליהם עכשיו לאתר, ויש על הכל 20% הנחה. יש פה שמפו, שמפו שמן קיק, קונדישנר, שגם מכיל שמן קיק, ומסכה שגם מכילה שמני ארגן וקיק טהורים. אז האמת שנראה לי שמפו אחד אני כבר אזרוק בתיק ואני אקח איתי למלון, כי תמיד הדוגמיות שם לא מספיקות. בואו נראה מה כתוב פה. ארגניקר, שמן קיק, שמפו לכל סוגי השיער. טוב, שמן קיק זה טוב, אני כבר יודעת, אז אני כבר אזרוק את זה בתיק ואני אתקן אתכן. זה חבילה שנייה מביוטי קר, שהאמת זה בול מתאים כאילו לקיץ ולחופשה, זה ממש בא בול בזמן. יש פה ספרי שקוף להגנה מפני השמש עם 50 SPF, שזה סופר חשוב, וזה גם מתאים לילדים. אוקיי, אז שווה, ובואו נראה מה המחיר שלו. 17.90, שזה מחיר ממש שווה יחסית למחירים שיש בפארמים בדרך כלל. שמש, קיץ, ים וכיף בביוטי קר. אז כן, זה המוצרים שקיבלתי. נכון, וקיבלתי גם את המטפחת הזו והוצאתי אותה בדיוק. בנוסף יש פה חמת גוף שיה וצמחי מרפא לכל סוגי האור, ובמיוחד אור יבש ורפוי. טוב, שיה באמת אין יותר מדי מה לפרט, נראה לי כבר כולנו יודעות על היתרונות של המוצר המדהים הזה. למי שיש אור יבש זה כל כך טוב, זה מרפא, זה משפר את ההרגשה בשנייה. וג'ל אלוברה, זה למקרה ששחרנו לשים קרם הגנה ונשרפנו, אז יש לנו פה ג'ל אלוברה. קיצר, ערכה כזאת באמת ליום של שמש וקיץ. אז תודה גם לביוטי קר. את זה אמרתי שאני לוקחת איתי, אני אקח גם את זה, אני אשים את זה בתיק, ויאללה נצא לדרך. החדר, יש פה את המסעדות שלנו, כבר שמנו דברים, עתיק, יש פה פינת ישיבה כזו ממש חמודה, המיטה שטל כבר נח, יש מלא קריות שזה נחמד ממש, יפה. פה יש מראה כל הגוף שזה סופר חשוב, ולא תמיד יש את זה, אז חשוב ביותר. פה יש קומקום, המקרר נמצא פה, שהוא כבר מפוצץ אצלנו. רגע, אני אראה לכם, בתקווה שזה יצליח להתקרר, כי המקרר חלש. פה גם הטלוויזיה, יש לציין די גדולה, זה ממש נחמד. ונראה לי שנרד עכשיו לבריכה, יש פה פינת ישיבה. ופה יש מרפסת. פתח אותה. קטנה, חמודה, וואי, נורא חם. אימא לה, נתקל לי השיער. נורא חם, אבל עם נוף של הכנרת, ממש נחמד. כן, זה מלון חוף גז, הנה המתקנים, איזה נוסטלגי זה. כמובן הם לא עובדים, יהיה כל המצב, בסה. אבל כן, כל הדקלים האלה, איזה כיף. תכף נרד לבריכה. אז ככה, הנוף ממש ממש נחמד. Like it. טוב, אני אחרי מקלחת, חזרנו מהבריכה, היינו עכשיו איזה שעתיים בבריכה. תקשיבו, איזה בריכה כיפית, ענקית.
יש מלא מלא דקלים במלון. רגע, אני צילמתי כמה תמונות, אני חייבת להראות לכם. רגע, שימו לב, שימו לב לדקלים, איזה מושלם, איזה יפה, אווירה טרופית כזאת, אימאלה, אני מתה כבר להעביר את התמונות למחשב. אז אנחנו במלון חוף גיא, נראה לי אמרתי מקודם, הבריכה ממש כיפית, עוד לא היינו בארוחת ערב, אנחנו הולכים עוד שעתיים בערך, אז כמובן שאני אתקן גם. אני ככה בבגדי מנוחה שלי, עוד מעט אני אלך להחליף לפני שאני אצא לצמלה, אני אנוח עכשיו איזה שעה, שעתיים. ואיזה כיף זה לצאת קצת לנופש, תקשיבו, כל כך הייתי צריכה את זה. כאילו, תכננתי לטוס בקיץ וזה, וכל המצב, וברור שיש דברים יותר גרועים, אבל באמת זה עושה לי מה זה טוב לצאת טיפה. אז כיף, כיף גדול. תראו, יש פה אליום שקנינו לנפח מחר בבוקר לאמא של טל בלונים. אז ממש מגניב, אליום כזה ל-50 בלונים. ורציתי להגיד על הקרם הגנה של סבוקלם, שנייה, אני אביא אותו. הוא במקלחת, הייתה לו במקלחת, כן. קיצר, שמתי לפני שיצאתי את הקרם הגנה פעם אחת, והייתי איזה שעתיים בבריכה וחם ברמות, ובאמת להראות שלא נשרפתי בכלל. הטיפה הדמדמות שיש לי פה זה גם מהים שהייתי אתמול ולא שמתי קרם הגנה, אז שפו, כי אני מהשנייה שהגעתי לבריכה צללתי, נכנסתי למים כאילו והייתי רק בשמש, והוא ממש טוב, כאילו רושם ראשוני מצוין. אז ככה אני מרוצה, וחפפתי עכשיו גם עם השמפו שהראיתי לכן בבוקר, הריח נעים ברמות. נראה ככה איך השיער יהיה אחרי כמה חפיפות, כי לא רק הריח חשוב, נראה איך השיער מרגיש אחרי שבוע, שבועיים של שימוש. וזהו, אני הולכת עכשיו לנוח, ואני אחזור אליכן עוד מעט. לא, אני רוצה אוויר. אוהו, אני מתפתח. אוקיי. לא, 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 זה סופר, זה סופר. No, I'm not late. Your father's late. לא ראו אותך עדיין. זאת הדר, אחות של טל, תגידו שלום. יואו, זה ממש קשה, אנחנו מנפחות בלונים, למרות שכאילו זה מחר, אבל אנחנו חוסכות עבודה. את האליום נעשה בבוקר. ואת הבלונים של הרגילים נעשה עכשיו. מה שם? איך את עוד שם ארוחת ערב? אז כן. טוב, מי שחשב על המיכל אליום הקטן הזה, תקשיבו, הוא גאון. יש פה את השישים שצריך להניח איפשהו, לא יודעת, נראה. אולי נניח את זה פה, לא רצינו לבזבז עליהם אליום. טוב, נראה אם זה ידבק. פה עשינו שולחן מתנות. דר אחות של טל עשתה תמונה כזאת קנבס של כאילו כל המשפחה בדמויות גיבורי על. אתם מזהים פה את החמוד הזה? זה טל. יש פה מארז עם כזה תכשירים של קוסמטיקאית שאוהבת, בושם של שנל, שעון, יש עוד מתנה שהדר הלכה להביא, תיק, אלבום שזה הכי מרגש, הכי יפה, פרחי סבון. קיצור, זה מושלם, נראה לי הולכת לעוף, לעוף, לעוף על זה. תכף נעיף מפה את המזוודה גם. לא, והבלונים זה גאוני, כאילו, לא ידעתי שזה קיים בכלל. כן, שבת, 7:30, אני נראית זוועה, אבל העיקר שסיימנו, גם סיימנו את זה יותר מהר ממה שחשבנו, האמת. זה כזה יפה.
אז אנחנו בבריכה. טל, תגיד שלום. האמת שזה לא המצלמה שאני בדרך כלל מצלמת ולוגים, אז אני מקווה ששומעים. לא טוב, אני משקפיים. הבריכה, מה זה כיפית פה במלון? לא ציינתי פה כמעט מהבריכה, כי כאילו אין כל כך מה לצלם. היינו כל היום בבריכה אתמול, והיום מהבוקר, מ-9. אבל מה זה כיף ומרגיע. לא, ז'ני. זה המספר שלך? כן. לא ז'ן, ז'ן, לא ז'ן. לא, יכולתי גם ישיר מולדת היום, אז טל... לא ז'ן, ז'ן. די. אז טל מתקשר להגיד לה מזל. למה לא קראתי לה ג'ני? למה קראתי לה ז'ן? אני לא יודע, ג'ן, כי אני קראתי לה ג'ן, אז קראת לה גם ג'ן. גם אמא של טל יש היום יום הולדת, כאילו לכבוד זה נסענו. ועשינו לה בלונים, שהראיתי לכם, היא ממש התרגשה ואהבה. יאללה, אני ממשיכה לנוח. אז אנחנו בדרכנו הביתה, טל, איך אתה מסכם את החופשה? וואלה, טייב. טייב. היה כיף. היינו צריכים את זה. המלון ממש מומלץ אגב, ממש ממש נהננו בו. וזהו, היה ממש כיף קצת לנוח. גם יצא לטל שהוא בדיוק סיים יום לפני את המבחן האחרון שלו, ונסענו לנוח, אז היה סופר כיף. וזהו, נראה לי שאני אסיים פה את הוולוג, אז אתם יודעים, אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, זה הזמן להירשם, להשאיר לייק, להשאיר תגובה, ואנחנו ניפגש בוולוג הבא. ביי ביי. טל, תגיד להם ביי.